תפוחי אדמה, גם גדולים, צריך להסתכל, לעבור עליהם קצת, לראות. לפעמים יש מחילות של רק מחילות, ולפעמים יש גם תולעים. תולעים זה לא כל כך שכיח, אבל יש, כמו שאנחנו נראה עכשיו, פה יש שני תולעים. בהסתכלות קלה כמובן רואים את זה, זה לא משהו שבעייתי. אנחנו רואים מכמות כזאת, רואים מכמות כזאת גם את התולעים. הנה אחת נראית בהגדלה, רואים כאן את התולעת בחוץ, כאן רואים את התולעת בהגדלה. כאן תולעת שנפתחה, אבל עדיין רואים אותה בהגדלה. עכשיו צריך להבין שמכל תפוחי האדמה האלו שיצאו די הרבה, כמה וכמה תבניות תפוחי האדמה, איזה 70 קילו, שתי תולעים רק, זאת אומרת שזה גם מה שאנחנו רואים, גם את הכתבים האלה, הרוב ודאי ודאי שנקיים, רק להתבונן ולראות. חלק זה בכלל לא תולעים, זה חלק זה מהצמיחה של התפוח האדמה עצמו.